משפחת דונגל. משפחת דונגל גרה בג'ונגל. אמא פוגל ואבא שמוגל. הם הזוג הנחמד ביותר בג'ונגל. ויש שלושה אחים במשפחת דונגל. האח הגדול, הבוגר, שמו דוגל. האח האמצעי, הסקרן, שמו קוגל. והאח הקטן הוא תינוק, שמו בוגל. הם קופים מקסימים שגרים בג'ונגל. אמא היא הקופה העסוקה ביותר בג'ונגל. אמא פוגל כל הזמן מניקה את בוגל. אבא שמוגל לא משחק כדורגל עם דוגל, וגם לא מחבואים עם האח האמצעי קוגל. אין לשמוגל זמן לשחק עם דוגל וקוגל, וכמובן לא עם בוגל שיונק מאמא פוגל. הוא פותר קובייה הונגרית, אבא שמוגל. הוא פשוט קוף חכם שבמקרה גר בג'ונגל. כל הזמן משעמם לאחים דוגל וקוגל, כי אין מה לעשות באמצע היום בג'ונגל. לכן הם מתרחקים קצת מפוגל ושמוגל, ומחפשים דברים מעניינים לעשות בג'ונגל. יום אחד, שניהם מצאו שק קשור בג'ונגל, שבתוכו שקית שקופה שהם לא ראו דוגל וקוגל. בשקית היו בננות שהם אוהבים האחים ממשפחת דונגל. בננות ירוקות וגם צהובות שנזרקו אל הג'ונגל. תאכל אותן אם אתה רעב, אמר דוגל לקוגל. כן, אני רוצה בננה, אמר קוגל לאחיו דוגל, ונגס בשק שהיה מונח על האדמה בג'ונגל. נו איך, טעים? שאל דוגל את קוגל. כמו צמיג של אופניים, אמר קוגל לאחיו דוגל. לאחר מכן כאבה לו גם הבטן לקוגל. דוגל רץ מהר לאמא פוגל ואבא שמוגל כדי שיעזרו לו ולאחיו הקטן קוגל. אמא, אמא, צעק דוגל לאמא פוגל. כואב את הבטן לאחי הקטן קוגל. תאמר לאבא מתוק שלי, אמרה פוגל. אבא עם הקובייה, אמא, אמר דוגל. פוגל פנתה לשמוגל והביטה בדוגל. בן זוגי, אהובי היקר שמוגל. תעזור לדוגל כדי שהוא יעזור לקוגל. אני לא יכולה, אני מניקה את בוגל. יצרתי צבע ושתי שכבות פוגל, אמר לה שמוגל. זאת קובייה שעוד לא פתרו אותה בג'ונגל. אולי אתה רוצה להניק את בוגל? שאלה פוגל. בפעם אחרת, יקירתי, חייך אליה אבא שמוגל. שמוגל הבחין שהיא אינה מרוצה עם הפוגל, ולכן הוא הפסיק עם הקובייה אבא שמוגל. הוא לא רצה להרגיז את פוגל, אז הוא מיד הסכים לעזור לבן שלו דוגל. כדאי להוציא את השקית מהשק לפני שאוכלים, דוגל. לא ידעתי את זה, תודה אבא, אמר דוגל לשמוגל ורץ בזריזות לעזור לאחיו הקטן קוגל, שנגס קודם בשק ששניהם מצאו בג'ונגל. את מה שהסביר לו אביהם, שמוגל, סיפר דוגל לאחיו הצעיר קוגל. הם הוציאו את השקית, כפי שאמר שמוגל, והניחו אותה מעל השק שעל האדמה בג'ונגל. נעשה עכשיו השקית מחוץ לשק, אמר דוגל לקוגל. מצוין, אני כל כך אוהב בננות, אמר קוגל לאחיו דוגל. ונגס בשקית מעל השק שעל האדמה בג'ונגל. מה אתה אומר, אחי? שאל דוגל את קוגל. זה נתקע לי בשיניים, התלונן קוגל בפני דוגל. ופתאום גם כאבה לו הבטן למסכן קוגל. דוגל מיהר לאמא פוגל ואבא שמוגל, כדי שיעזרו לו לאחיו הקטן קוגל. אמא, אמא, צעק דוגל לאמא פוגל. שוב כואב את הבטן לאחי קוגל. תגיד לאבא חמוד שלי, אמרה פוגל. אמא, אבא עדיין עם הקובייה, אמר דוגל. פוגל פנתה לשמוגל והביטה בדוגל. אני מבקשת ממך, יקירי שמוגל, תעזור לדוגל כדי שהוא יעזור לקוגל. אני לא יכולה. אני עדיין מניקה את בוגל. הגעתי כבר לצלב שני, פוגל אמר לשמוגל. זאת קובייה שעוד לא פתרו אותה בג'ונגל. שמוגל הבחין שהיא קצת כועסת עם הפוגל, ולכן הוא הפסיק עם הקובייה אבא שמוגל. הוא מאוד לא רצה להרגיז את פוגל, אז הוא מיד הסכים לעזור לבן שלו דוגל. רצוי להוציא את הבננות מהשקית לפני שאוכלים, דוגל. את זה ממש לא ידעתי, תודה, אמר דוגל לשמוגל, ורץ בזריזות לעזור לאחיו הקטן קוגל, שנגס קודם בשקית שהם מצאו בתוך שק בג'ונגל. את מה שהסביר לו אביהם שמוגל, סיפר דוגל לאחיו הצעיר קוגל. הם הוציאו את הבננות מהשקית, כפי שאמר אבא שמוגל, והניחו אותן ליד השקית מעל השק שבג'ונגל. קח לך בננה, הן מחוץ לשקית, אמר דוגל לקוגל. איזה כיף, אין כמו לאכול בננות, אמר קוגל לאחיו דוגל, ונגס באחת הבננות שליד השקית מעל השק שבג'ונגל.
טעימה בננה אחי? שאל דוגל את קוגל. יש לזה טעם של פלסטלינה, אמר קוגל לדוגל. ושוב גם כאבה לו הבטן למסכן קוגל. דוגל לקח את קליפת הבננה ומהיר לפוגל ושמוגל כדי שיעזרו לו ולאחיו הקטן קוגל. אמא, אמא, צעק דוגל לאמא פוגל, הבטן שוב כואבת לאחי קוגל. דבר עם אבא, דובשן שלי, אמרה פוגל. אבא שוב עם הקובייה, אמא, אמר דוגל. פוגל פנתה לשמוגל והביטה בדוגל. תעזוב כבר את הקובייה, שמוגל. תעזור לדוגל, כדי שהוא יעזור לקוגל. אני בהנקה מלאה, אני מניקה את בוגל. אני בצבע שני וסידרתי פינות, פוגל, אמר שמוגל. זאת קובייה שעוד לא פתרו אותה בג'ונגל. שמוגל הבחין שהיא כועסת עם הפוגל, ולכן הוא הפסיק עם הקובייה, אבא שמוגל. הוא ממש לא רצה להרגיז את פוגל, אז הוא מיד הסכים לעזור לבן שלו דוגל. שמוגל הביט בקליפת הבננה שבידו של דוגל. מומלץ לאכול רק בננות צהובות, דוגל. בננה ירוקה היא בוסר, היא לא בשלה. תגיד גם לקוגל. את זה באמת לא ידעתי. תודה, אמר דוגל לשמוגל ורץ בזריזות לעזור לאחיו הקטן קוגל, שנגס קודם בבננה הירוקה שאותה הם מצאו בג'ונגל. את מה שהסביר לו אביהם שמוגל, סיפר דוגל לאחיו הצעיר קוגל. הם לקחו בננה צהובה מהשקית, כפי שאמר שמוגל, והתבוננו בה ליד השקית, מעל השק שבג'ונגל. תטעם את הבננה, היא צהובה, אמר דוגל לקוגל. יש, אני ממש אוהב בננות, אמר קוגל לאחיו דוגל, ונגס בבננה הצהובה שליד השקית שמעל השק שבג'ונגל. איך הבננה קופיף? שאל דוגל את קוגל. זה כמו בצק לא אפוי, אמר קוגל לדוגל. ושוב כאבה לו גם הבטן למסכן קוגל. דוגל תפס את הבננה בידו ומהר לפוגל ושמוגל כדי שיעזרו לו ולאחיו הקטן קוגל. אמא, אמא, צעק דוגל לאמא פוגל, הבטן שוב כואבת לאחי קוגל. גש לאבא קופיפון שלי, אמרה פוגל. אמא, אבא כל הזמן עם הקובייה, אמר דוגל. פוגל פנתה לשמוגל והביטה בדוגל. אתה עדיין עם הקובייה, שמוגל? תעזור לדוגל כדי שהוא יעזור לקוגל, אני עסוקה מאוד, הוא עדיין יונק בוגל. אני בשלב האחרון כמעט סיימתי פוגל, אמר שמוגל. זאת קובייה שעוד לא פתרו אותה בג'ונגל. שמוגל הבחין שהיא ממש כועסת עם הפוגל, ולכן הוא הפסיק עם הקובייה בשמוגל. הוא ממש ממש לא רצה להרגיז את פוגל, אז הוא מיד הסכים לעזור לבן שלו דוגל. הוא הביט בבננה שבידו של דוגל, וכך אמר שמוגל, עדיף לקלף בננה לפני שאוכלים אותה דוגל. לא אוכלים קליפה של בננה, תגיד גם לקוגל. זה ממש חדש לי, תודה, אמר דוגל לשמוגל. וחץ בזריזות לעזור לאחיו הקטן קוגל, שנגס קודם בקליפת בננה צהובה שאותה הם מצאו בג'ונגל. את מה שהסביר לו אביהם שמוגל, סיפר דוגל לאחיו הצעיר קוגל. הם קילפו בננה צהובה, בדיוק כפי שאמר שמוגל, והשליחו את הקליפה לסקית שמעל השק שבג'ונגל. זהו זה, הבננה כבר בלי קליפה, אמר דוגל לקוגל. סוף סוף, אני חייב לאכול בננה, אמר קוגל לאחיו דוגל. ונגס בבננה המקולפת ליד השקית שמעל השק שבג'ונגל. בצק או בננה, אחי? שאל דוגל את קוגל. טעים מאוד, אבל יש לי פתאום נזלת בגרון? אמר קוגל לאחיו דוגל. יש לך יום קשה מאוד היום, אמר דוגל לקוגל. הוא אחז בידו של קוגל ושניהם רצו לפוגל ושמוגל כדי שהם יעזרו לו למסכן לקוגל. אמא, אמא, צעק דוגל לאמא פוגל, יש לו נזלת דביקה בגרון לאחי קוגל. תבקש עזרה מאבא יפה שלי, אמרה פוגל. אבא לא עוזב את הקובייה, אמא, אמר דוגל. פוגל פנתה לשמוגל והביטה בדוגל. מה יהיה הסוף עם הקובייה, שמוגל? תעזור לדוגל כדי שהוא יעזור לקוגל, אני כבר מסיימת להניק את בוגל. פתרתי את הקובייה, פוגל, צעק בשמחה שמוגל, זאת הפעם הראשונה שזה קורה בג'ונגל. שמוגל הבחין שהיא כועסת מאוד עם הפוגל, ולכן הוא הפסיק עם הקובייה בשמוגל. הוא בכלל לא רצה להרגיז את פוגל, אז הוא מיד עזר לשני בניו, דוגל וקוגל. לנזלת הדביקה הזאת קוראים לך, דוגל. זה מעניין מאוד, אמר דוגל לשמוגל. אבל למה יש לך לקוגל, התעניין דוגל? אני לא יודע למה, דוגל, ענה לו שמוגל. בואו נשאל את אמא הילדים, אמר שמוגל לדוגל וקוגל. ממש באותו הרגע סיימה פוגל להיניק את בוגל. אמא, למה יש לי לך מהבננה? שאל קוגל את פוגל.
זה לא מספיק שהבננה צהובה, אמרה פוגל לקוגל. צריך לאכול רק בננות צהובות עם נקודות שחורות, המשיכה פוגל. וזה סימן שהבננה באמת בשלה, אמא, וידי דוגל. בדיוק כך, ואז אין לך בכלל, אמרה פוגל לבן של הדוגל. הבנו. תודה רבה, אמא, אמרו דוגל וקוגל. את עובדת קשה מאוד, יקירתי פוגל, אמר שמוגל. ואז המשיך. תני לי את בוגל ולכי לנוח פוגל. אולי אפילו תצאי לבלות עם חברות שלך מהג'ונגל. תודה רבה לך, חיכה פוגל, ונשקע את שמוגל. הגיע הזמן שאפגוש את חברתי הטובה, מונגל. הקופה העסוקה ביותר בג'ונגל היא עם הפוגל. זה ממש לא קל לנקה מלאה בג'ונגל. ולכן פוגל יצא לבילוי עם חברתה מונגל. הן שתו מיץ ואכלו עוגיות מונגל ופוגל, בבית קפה בצד השני של הג'ונגל, הרחק מהבית של משפחת דונגל. שמוגל לקח לידיו את התינוק החמוד בוגל, ולימד את דוגל וקוגל לפתור קובייה הונגרית בג'ונגל. עכשיו כמעט כולם יודעים לפתור קובייה במשפחת דונגל. אין עוד משפחה כזאת בכל הג'ונגל.